יקרים, אנחנו נמצאים סמוך ונראה לחג הפסח. כי מי יצאתך מארץ מצרים הראינו נפלאות. קדוש ברוך הוא השתבח שמו והתעלה לעד, וארד להצילו. אני ולא מלאך, אני ולא שרף. הקדוש ברוך הוא לא נרגע, לא התקרה דעתו עד שהוא בעצמו בא לגאול את בניו. האם מישהו מאיתנו מצליח להבין את עומק המושג? לא נתקררה דעתו עד שהוא בעצמו יבוא ויפרע מאותם מצרים. הוא בעצמו ויקטי כל בכור בארץ מצרים בלילה הזה. מישהו מבין עד כמה הקדוש ברוך הוא מרגיש אותנו? אנשים שואלים, מה תגיד? תראה את המצב, השם רואה. השם לא רואה, רואה, שומע, מרגיש, מצטער, בכל צרתם לא צר. יותר ממה שאנחנו רוצים גאולה הוא רוצה לגאול, יותר משעגל רוצה לנק, פרה רוצה להניק. אנחנו בסך הכל רבותיי נמצאים בתוך תהליך גדול, תוך תהליך של בלבול. מה יהיה מחר, מה יהיה מחרותיים, מה יהיה עם האבטלה, מה יהיה עם הפרנסה, מה יהיה עם המחיה, מה יהיה עם הכלכלה, מה יהיה עם הילדים, בתי הספר, מה יהיה עם המצב הזה, מתי זה יימשך, הרב, זה יימשך עד סוכות, זה יימשך עד פתאי, זה שבוע הבא, עוד שבועיים, חודש, חודשיים. על זה נאמר, אומר יוסף הצדיק לאלוהים פתרונים. חיים יקרים, מי שיש לו את הפתרונות זה הבורא יתברך. בוודאי שהפתרון שלו הוא אך ורק לטובתנו. בכל המצב בו אנו נמצאים זה רק לטובתנו. כדי לפקוח לנו את העיניים, לפקוח עיניים עיוורות. כמו שהזכרנו כבר כמה וכמה פעמים. אנחנו לפעמים שוכחים את האבא שלה. שוכחים מי זה הגואל והמושיע. מי זה הזן והמפרנס. מי זה האוהב הגדול שלנו. אין לנו מלך עוזר וסומך אלא עתה. כמו שאנחנו אומרים בנשמת כל חי. אין. עוד מלבדו. וזה צריכים לדעת. המדרש אומר, שהרי שבאי בשלח פרו את העם, אז המדרש מספר שהיה איזה אבא אחד. הרי היא נשאלת שאלה גדולה, מה השאלה? הקדוש ברוך הוא מוציא את עם ישראל ממצרים, עד שהם כבר יצאו. אתם מתארים לעצמכם, אחים יקרים, אדם נמצא בשעבוד, עבדות. ברוך השם, היום אנחנו אין לנו מושג מה זה עבדות, כי הדבר הזה עבד מן העולם. זה דבר שנאסר בעולם, אבל פעם עבדים זה היה דברים של דבר יום ביומו. זה אנשים שיהיה להם עבדים, משרתים, היו מתעללים בהם, היו עושים בהם כרצונם כמו בעל חיים ברמינם. והנה, עם ישראל עובר שעבוד נורא, זה לא סתם איזה עבדות, זה שעבוד נורא. פרעה מתעלל בעם ישראל ברמות שדברים לא נתפסים בכלל. לא נתפס. עם ישראל במצרים משתעבדים בשעבוד נורא והיום. עבודות פרך. מבוקר עד לילה, בלי מנוחה, בלי עצירה. כדי כך שהמדרש מספר שנשים היו נותנים לנשים בהיריון אפילו. בהיריון, לא ברנום שלהם, ללוש את הטיט ברגליים שלהם. אומר המדרש, נשים בהיריון היו יולדות, באמצע שהיו עובדות נופל התינוק לתוך הטיט ונדרס ברגליים והופך גם הוא להיות חלק מהטיט. דברים מטורפים. זה לא מזיז להם, אפילו לא גורם להם להניד עפעף. פרעה שוחט כל יום שנצטרע 300 תינוקות, 150 בבוקר או 150 בצהריים, תחשבו על הכמויות האלה. 300. ורוחץ בדמם, יום יום. אתם ראיתם פעם כמות של 300 תינוקות? אנחנו ראינו? רואים 10 תינוקות, אנחנו מתעלפים. אתם יודעים מה זה 300 תינוקות? ולראות בר מינן מחזה כזה נורא. חזריות שאין לה גבול. אדם צריך לשים מתכונת לבנים, והוא חסר לו לבנה, מכניסים את התינוק שלו בפנים במקום הלבנה. אתם חושבים על זה איך שזה נראה? מכות רצח. שבירת עצמות, שבירת רגליים וידיים. קריטת ידיים ברגליים.
אין, לא, לא, דברים של לתאר אותם קשה. עם ישראל עובר סבל נורא והיום. פחד נורא מהעיניים של אותם אנשים, של אותם אדונים שלהם. המבט שלהם היה מבט של רצח. והנה רבותיי, עם ישראל יוצא ממצרים. סוף סוף. גאולה. מה יותר מזה? הביתה. שים החוצה. והנה, רבותיי, כבר עד שאנחנו יוצאים, כבר יש שקט, די, השתחררנו מהרשעים האלה. מגיעים לים. מה עכשיו? מה עכשיו? קדוש ברוך הוא אומר למשה, דבר לבני ישראל וישוב ויחנו לפני פי אחרות, בין מגדול ובין הים לבין לפני בעל צפון, נחות תחנו על הים. הוא אומר להם, תחזרו לכיוון ה... תחזרו לכיוון הרשעים האלה. איזה פחד אוחז את עם ישראל. והמצרים עוטפים אחרי. ומגיעים לים. עוד פעם אתה מסתכל אחורה, אתה אומר, ריבונו של עולם, הנה, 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 האדון שלי, הוא יקרא אותי עכשיו, אני ברחתי, אתה יודע מה הולך כאן. היה מלפנים מצרים מאחור, מדבר חיות רעות מהצדדים. לאן? אחים יקרים, אומר המדרש, משל למה הדבר דומה? היה מלך אחד שיצא לצייד. יצא לצייד. הוא רוצה בתוך השדה, בתוך היער, מפה לשם עם הסוס שלו, משם לפה, רודף אחרי זה צבי לראות בו. והנה, הוא שומע רעש נורא והיום של צרחות. הוא מהר דוהר עם הסוס שלו לכיוון עם החיילים, והוא רואה שודדים שתפסו איזה נערה. הוא מיד מצווה על החיילים שלו, והם נלחמים בשודדים. תופסים אותם, קושרים אותם, ומצילים את אותה נערה. המלך לוקח את אותה נערה, מביא אותה אל בית אביה, ומתברר לו שהבת היא בת מלכים גם כן. ואבא שלו מכבד, בשלה מכבד אותו, והאימא שלה, ומרעיפים עליו שבחים, ווואו. אז הוא אומר להם, תגידו לי, מה אתם אומרים? מצא חן בעיניי הבת שלכם. אתם מוכנים לתת לי להתחתן איתה? מה אתם אומרים? או-הו, הצעה יותר טובה מזו. גם הצלת את הבת שלנו, גם את המלך, אין הצעה יותר טובה מזו. בבקשה. רבותיי, והמלך הולך להתחתן עם אותה נערה, אבל הנערה הזאת, זה לא היה בדיוק אביר חלומותיה. זה לא היה בדיוק העניין. אבל היא ממלאה את הפה של המים, מה יכולה להגיד? אז היא התחתנה איתו. אבל היא גזרה על עצמה שתיקה, היא לא דיברה מילה. הוא היה מדבר איתה, היא לא עונה. פונה עליה, היא לא עונה. כלום, שום קשר. ככה הוא נשאר בבית אביה ואימד אחרי החתונה, ואחרי זה הוא אמר לגברת, אנחנו חוזרים הביתה. והיא לא עונה. מלך משך בכתפיו, הסתובב ואמר למשרתים שלו, תכינו את המרכבה שלי, אני אעלה עליה. ואת האישה, את הקלה, את האישה שלי החדשה, תשימו בקרקרה אחרת. במילא היא לא מדברת כלום, מה יש לי לשבת איתה באותה קרקרה? שהיא תשב לבד. וככה רבותיי, בשתי קרקרות הם דוהרים במעבה היער. המלך, בכוונה, סוטה מן הדרך ובורח לכיוון אחר, והקרקרה של האישה, הקלה החדשה, הלכה לכיוון אחר. מבעוד מועד המלך הכין שודדים שהוא שכר אותם, שודדי דמה נקרא לזה, שבאו וקפצו על הקרקרה של המלכה הטריה, ועם סכינים שלופות באוויר ועם חרבות ועם צרחות. ואז המלכה החדשה צועקת, אדוני המלך, בעלי היקר, אישי החביב, איפה אתה? בוא תציל אותי. ואז המלך מגיע במהירות, מניס את השודדים, ולוקח את הקלה, שם אותה לידו ואומר לה, אשתי, אשתי היקרה, לרגעים האלה חיכיתי שתפתחי את הפה שלך, שתדברי איתי, שתפני אליי.
שתגידי לי את המילים הללו, בעלי, אישי, עכשיו אני שמח. אומר המדרש, זה בדיוק אותו דבר. כשעם ישראל היה במצרים, הם לא צעקו לשם, אבל כשהם צעקו, השם הוציא אותם. כשהם יצאו, הם כבר נשארו בלי לדבר עם השם. הם כבר לא מדברים, הכל בסדר. הכל מובן מאליו. אמר הקדוש ברוך הוא, צריך לגרום להם לדבר. צריך לגרום להם עוד הפעם. צריך להכניס להם עוד פעם לאיזה סטרס, לאיזה מצב של לחץ, לפחד, לפניקה. ואז עם ישראל צועקים לשם. אחרים יקרים, מה אנחנו לומדים מהמדרשים הללו? השם יתברך מחכה לתפילה שלה, לצעקה שלה. וגאלתי אתכם אחרית כראשית, זה בדיוק אותו דבר. הקדוש ברוך הוא מכניס אותנו לתוך הים, מכניס אותנו לתוך הים ביבשה, הרודפים שלנו מאחרינו, הזמן נראה מבולבל, אי אפשר לדעת לאן זה מוביל. רבותיי, תמיד יש בעולם בלבול, ערפל, הנה חושך חסר עץ בערפל נאומים, עלייך אזרח אדוני כבודו עלייך יראה. זה תמיד ככה לפני גאולה. המצב לא ברור, המצב לא מובן. אבל דעו לכם, אחים יקרים, מאחרי הערפל, מאחרי החושך, שם נמצא השם יתברך. כל אחד מאיתנו צריך לדעת שברגעים כאלה השם מחכה לתפילות שלנו, תפילות של הילדים הרכים שבבית, תינוקות של בית רבן, נבל פה שאין בו חטא, שיתפללו, שיקראו תהילים, שילמדו תורה, שלא יבזבזו את הזמן שלהם על שטויות ועל הבלים. צריכים לתת להם לשחק, זה ילד. אבל שגם ילמד תורה, שגם יקראו תהילים. יש זמן לזה, זמן לזה. ואלה הימים הגדולים הללו, רבותיי. ממש רואים את זה, ממש ככה. בדיוק כמו, כמו לפני הגאולה שהייתה בניסן, גם פה נמצאים, וכל אחד שואל את עצמו, מה יהיה, מה יהיה פסח, איך פסח, זה פסח, ככה פסח, זה צורה של חיים, תראה מה הולך ברחוב, הכל ריק, הכל שומם. העופות התייקרו, קשה להשיג ביצים, קשה להשיג זה, אין זה, אין זה. וואה. מה יהיה? אולי הם שואלים שאלות, מה יהיה, מה יהיה, מה יהיה. נכון, אחים יקרים, מה יהיה? כשיש שאלת מה יהיה, אז עכשיו מתחילים להרים עיניים למעלה. כשמתחילים לדבר עם אבא, זה הרגעים שהוא נהיה שמח. אחים יקרים, השם רוצה את הקול שלנו, כי קולך ערב. אני רוצה לשמוע את הקול שלכם, דברו איתי. עם שפחו לפניו לבבכם. שמצפה לתפילות האלה. מי שיציל את כל העולם, זה כל העולם יודע, שבסופו של דבר מי שיציל את העולם זה עם ישראל. זה התפילות שלנו. זה המעשים הטובים שלנו. זה התורה והצדקות שלנו. החסד שאנחנו גומרים אחד, גומרים אחד עם השני. שאכפת לנו אחד מהשני. טלפון, בימים האלה, כמה חסד זה. מה שלומך אח שלי? איך אתה מרגיש? אמא, מה שלומך? אבא, מה שלומך? סבתא, סבא, מה נשמע? אתה צריך עזרה, צריך משהו? איזה כיף זה, איזה הרגשה טובה זה, כמו מים צוננים על הנפש, על הנפש, שאדם מרגיש שמתעניינים בו, אני חשוב למישהו, אני מעניין מישהו. אני לא סתם איזה חפץ זרוק. מישהו מתעניין בי, למישהו אני חשוב. כמה אדם אוהב להרגיש חשוב, בפרט אנשים מבוגרים, אצלם זה הכי, הכי, הכי בעולם, בשמיים אצלם. שמישהו מעניין, מעניינים מישהו. חסד, בטלפון אחד חסד. בטלפון אחד כיבוד אב ואם. צדקה. היום שלחה לי מישהי, הרב, אני בצער, מה יהיה? אין לי כסף כמעט לתת לקמחא דפסחא, איזה צדקת. אז מה אני אעשה הרב, יש לי רק 100 שקל, זה שווה? מה זה זה שווה? רק שפרשת שבוע שעבר ראינו, מה זה קורבן מנחת סולת, ונפש כי תקריב. אחד המרבה ואחד הממעיט, זה מה שיש לך, זה מה שיש לך, זה מה שאת מסוגלת, זה מסוגלת. זה נחשב כמו מיליון של מישהו אחר. אדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב. כשכולם מסתכל על חבילות הכסף, על כמה נתת, על כמה לב היה פה.
כמה הלב שלך מכוון, בלבד שיכוון ליבו לאביו שבשמיים. כן, אחים יקרים. כן, אחיות יקרות. אדם אמר, אתה יודע מה, כבוד הרב, אני השבת הזאת שמרתי את השבת, אבל לא את כל השבת, שמרתי חצי שבת. אשריך! מעשה שלך גדול בשמיים. אתה מציל את כלל ישראל. אתה מציל את העולם. עשה מצווה אחת, אומר התנא באבות, השרב שהכריע עצמו וכל העולם כולו לכף זכות. כן. לדעת להעריך. מה אנחנו מסתכלים על המעשים הקטנים? שהם לא, אין דבר כזה מעשה קטן. כל מעשה הוא גדול. כל תפילה, כל מילה בתפילה היא גדולה. כל מילה של תהילים היא גדולה. כל הארת פנים לזולת היא גדולה. כל טלפון, כל מילה טובה. כל התעניינות והתחשבות. כל נתינה ממני כלפי האחר, להוציא ממני החוץ, אז היא מעלה גדולה ועצומה. לדעת לחוש את השני. יש סיפור מרבי לוי יצחק מברדיצ'וב עליו ושלום, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. סיפור ידוע, היה מספר אותו מרן הרב עובדיה הרבה פעמים, ואני אוהב תמיד לספר אותו. הוא ממחיש. לדעת להרגיש את השני. היה רבי לוי יצחק מברדיצ'וב עליו ושלום, סנגורן של ישראל. היה פעם בביתו לפני ליל הסדר, לפני פסח, ככה, בימים ככה שלפני פסח. כמה ימים לפני פסח מגיע אליו איזה יהודי בפיו שאלה. עוד הרב, יש לי שאלה. כן, שאל בני. עוד הרב יגיד לי כבודו, האם יוכל, אני אוכל לצאת ידי חובת ארבעה כוסות בליל הסדר עם חלב. תלמידים מסתכלים זה על זה ולא מבינים איזה עם הארץ זה. אם אתה עם חלב אפשר לעשות ארבעה כוסות. הרי צריך ארבע כוסות של יין, דרך חירות, חלב. הרב אמר לו, חכה רגע, אני אלך לבדוק. תלמידים לא מבינים, הרב הולך לבדוק. שאלה שילד בגן יודע את התשובה. אבל אף אחד לא מעיד לפתוח את הפה, הרב. כנראה שאנחנו קטנים, לא מבינים. נכנס הרב הביתה וחזר ובידו סל. שבתוכו יין, מצות, בשר, חרוסת, מצרכים לליל הסדר, ונתן לו את זה ביד ואמר לו, רבי יהודי, שיהיה לך פסח כשר ושמח. היהודי לקח, אמר תודה, הסתובב והלך. תלמידים מסתכלים זה על זה, ואינה, כי אינם מבינים דבר, מה הולך כאן? מה, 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 מה הוא שאל? מה הרב נותן לו סל ביד? זה התשובה? מה זה? הרב קולט שהתלמידים ככה מבולבלים, ולא מבינים מה קורה, והם מסתכלים עליו כשואלים. אומר להם הרב, בניי, לא הבנתם? אמרו לו, לא. אמר להם, אם לא הבנתם, אתם צריכים ללמוד עוד הרבה הרבה מהי אהבת ישראל. כשהיהודי הזה שאל אותי אם אפשר לצאת לידי חובה בליל הסדר בחלב, קודם כל הבנתי שאם הוא שואל שאלה כזאת, אין לו יין, יש לו רק חלב. בדבר שני, הבנתי שגם אין לו בשר, כי אם ישתה ארבע כוסות חלב, איך יוכל לאכול בשר? הרי אחרי בשר, אחרי חלב, אחרי בשר אסור לאכול. אז איך ישתה כוס שלישית ורביעית? אז גם בשר אין לו. ממילא הבנתי שהיהודי הזה, במילים אחרות, בא לספר לי שאין לו מה לאכול בליל הסדר. אז נתתי לו תשובה, והתשובה היא, סל עם מצרכי החג. ובזה פתרתי לו את השאלה. אין שאלה. אנחנו ככה חשבנו? האם ככה אנחנו מתבוננים על הדברים? האם יש לנו מושג מה מתחולל בליבם של אנשים עכשיו, שלא יודעים מאיכן להתחיל את הסדר? אני לא מדבר איך לסיים אותו, איך להתחיל אותו. מאיפה? זה יצא לחלט, אשתו גם לפני זה לא עבדה, גם עכשיו נשבר למטה לחמו לגמרי, זה יצא ככה. אחים יקרים, אין ציבור עני, תדעו לכם. ההלכה הראשונה בהלכות פסח, שולחן ערוך, זה הלכות מעות חיטים, מה שנקרא קמחא דפסחא. אחים יקרים, זה הגדולה של עם ישראל. דעו לכם, חג הפסח אצלנו בעם ישראל זה חג החירות. חג החירות זה יום העצמאות האמיתי של עם ישראל. זהו יהיה העצמאות שלנו. ביום הזה יצאנו לעצמאות, יצאנו מעבדות לחירות, אין לך בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. למה נקרא מי שעוסק בתורה בן חורין?
למה? הרי נשאל את עצמנו, אחים יקרים, מה החירות פה? עבדים היינו לפרעה במצרים, במקום להיות עבדים לפרעה, עכשיו נהיינו עבדים לשם. היית עבד, נשארת עבד, עשו לך עברת בעלות וסך הכל, מפרעה לפרעה יתברך. אז היית עבד, נשארת עבד, אז מה השמחה הגדולה? בסדר, אז אתה עבד במקום של פרעה, של הקדוש ברוך הוא. לפני זה היית צריך לעבוד את פרעה, עכשיו צריך לעבוד את השם. בבוקר שאתה קם, להגיד מודה אני, ליטול ידיים. מלא הלכות, אין מקום שההלכה לא תופס אותך. אפילו במחילה מכבודכם, גם בבית הכיסא יש הלכות. איך להתקלח יש הלכות, איך לקשור נעליים יש הלכות, איך לגרוף גרביים יש הלכות, הכל יש הלכות. רוצה לאכול, זה כשר, זה לא כשר, מה מברכים, מה לא מברכים, מה ברכה ראשונה, מה ברכה האחרונה, מותר לצאת, אצור לצאת, יצאתי החוצה, צריך לחזור לברך, כמה הלכות, כמה דינים, אז מה? מה יותר חופשי מבן אדם בלי תורה? אנשים קוראים לעצמם חופשיים, הנה הוא חופשי, מה אתה רוצה? הוא חילוני, הוא חופשי, הוא... ברור שהוא לא עשה אני גוי, מה כל כך ברוך בזה, מה כל כך שמח? גוי, שבע מצוות בני נוח להתראות, יכול לעשות מה שרוצה. אז מה כל כך מיוחד בנו? מה מיוחד ביום הזה שנהיינו... הרי כל המטרה של יציאת מצרים אמר כשכו למשה בהוציאך את העם ממצרים תעבדון את האלוהים על הר הזה. אז המטרה מציאת מצרים זה לעבוד עוד הפעם. אז יצאנו מעבדות לעבדות. למה מעבדות לחירות? ולמה קוראים למי שעוסק בתורה בן חורין? אלא רבותיי, בדיוק זה היסוד. צריכים לדעת שמי שיצא ממצרים, מצרים זה מיצר. מצרים זה מצרים. זה סגור, זה כלא. מם פתוחה בהתחלה, איך כותבים מצרים? מם רגילה, פתוחה. ובסוף מם סופית, מם סגורה. כניסה יש, יציאה אין. החיים יקרים ליצר הרע, אם נכנסים אליו יש כניסה, אי אפשר לצאת ממנו. אתה כמו בתוך כלא. אתה נהיה כבול, אתה נהיה במאסר, אתה נהיה מחור, אתה חייב דברים, אני חייב את זה, ואני חייב את זה, ואני לא יכול בלי זה, ואני ממש לא יכול. כל ישמע אנשים מתבטאים, אני חייב עכשיו, מה אתה חייב? למי אתה חייב? אין, הוא שעובד. אבל אין לך בן חורין, אין מי שעוסק בתורה. למה הוא חייב? ברגע שאדם קבול בחבלי היצר, הוא רוצה רק לקבל כל הזמן, הוא רוצה רק לקחת. הוא לא יכול. להוציא מעצמו קשה לו להוציא ממנו החוץ. ההלכה הראשונה בהלכות פסח, רבותיי, אצלנו ביום החירות שלנו. אצלנו בעם ישראל ביום העצמאות, שאני נהייתי עצמאי, מה זה אומר? שאני רואה מישהו אחר. לא נהייתי בן חורין, זה אומר זהו, עכשיו אני באפסיות. אוי ואבוי מחירות כזאת. אלא מרגע זה אני נהייתי בן חורין שאני מסוגל... לא רק לקחת, אני מסוגל להתגבר על עצמי ולתת. אני מסוגל להתגבר על התאוות שלי. אני בן חורין, אני לא משובד לעולם הזה. יש איזה משהו לראות ואני יודע שאסור, אני סוגר את העיניים, אני מזיז את הראש, אני בורח משם. שזה משהו שאסור לשמוע, אני עוצם את סוגר את האוזניים. כמו שהגמרא במסכת הערכין דתווה ואומרת, מפני מה נבררו אצבעותיו של אדם משופין כמי נתידות. אתה אומר, יש באצבע כמו יתד, שאם נשמע משהו שאינו אגון, יכניס אותה אצבעות בתוך האוזן. למה נבראה העלייה באוזן? נשמע דבר שלא נהגו, נדחוב את העלייה לתוך האוזן שלא ישמע. כן? השם נתן לנו אביזרים גם איך להתמודד. יש אביזרים נגד מחלה, הנגיף הזה שצריך לשים כפפות וצריך לשים מסכה. יש גם אביזרים בגוף שלך שהקדוש ברוך הוא נתן לך אותם כדי לברוח מהעבירה. כן? זה נקרא בן חורין. לא משועבד, משוחרר, אני מסוגל לתת. אז ההלכה הראשונה בהלכות פסח זה איך אפשר להכניס יד לכיס ולדאוג למישהו אחר. קמחא דפסחא, קמח לפסח. קמח זה לאו דווקא קמח, קמח זה כל, כמו שאומרים בתורה, וישבו לאכול לחם. כי אין לו ויוכל לחם. תמיד בתורה, סעודה נקראת לחם. מה, הביאו רק לחם? לא, זה כל האוכל. קמחא דפסחא זה הקמח לפסח, זאת אומרת הוצאות חג. לדאוג לאותם אנשים שאין להם, אחים יקרים. אפילו שגם לך קשה.
תתאמץ. כולם קשה עכשיו, תתאמץ. המהרש"א מסביר, הגמרא אומרת, המלווה סלע לעני בשעת דחקו. עליו הכתוב אומר, אז תקרא, והשם יענה, תדבר והשם ישמע. רבותיי, כמה אנחנו רוצים עכשיו את הפסוק הזה? אז תקרא והשם יענה, אתה קורא, השם עונה לך. תדבר והשם ישמע. מי לא רוצה שזה יקרה לו עכשיו? רק לדבר ולבקש, וואו, ישר. אומרת הגמרא, מי זה? זה המלווה סלע לעני בשעת דחקו. הוא מלווה סלע לעני בשעת דחקו. יש לעני דוחק, הוא מלווה לו סלע. כסף, סלע זה כסף. שואל המהרש"א, מה? מלווה סלע לעני בשעת דחקו? מה? שעת דחקו של העני? העני כל חייו זה דוחק. מה שהיה להגיד אצל העני שעת דחקו? אדם שיש לו כסף, אתה אומר, שמע, עכשיו הזמן לא בדיוק. אבל אני כל הזמן, הזמן שלו לא בדיוק. איזה זמן יש לו, מסכן. כשאני הייתי, הוא מחליף את הזמנים. כל יום אצלו זה לא זמן. אין לו מה לאכול. מה שייך להגיד, אומר המהרש"א, מלווה סלע לעני בשעת דחקו? איזה דחקו? אני כל הזמן בדוחק. אומר המהרש"א, אתה לא הבנת. המלווה סלע לעני בשעת דחקו שלו, הוא עצמו בדוחק. אתה עכשיו בעצמך אין לך, אומר המהרש"א. אתה בעצמך קשה לך, אתה בעצמך לא מסתדר לך. אז איך אני אעזור לו? אבל לי בעצמי קשה, אומר המהרש"א, בכל זאת הלך ונתן. עליו נאמר, אז תקרא והשם יענה, תדבר והשם ישמע. למה הקדוש ברוך הוא רואה שאתה מוכן ללכת ולעשות מסירות נפש למען השני? אומר הקדוש ברוך הוא, אני איתך. מצוות הצדקה היא עצומה. צדקה תציל ממוות. ידוע, מחצית השקל, נכפר על נפשותיכם. מחצית. סביר אחד מגדולי האדמו"רים, מחצית, מם בהתחלה, תו בסוף. יש באמצע צדיק. צדיק זה הצדקה. מי שרחוק מהצדיק זה המם והתף. זה אותיות מת. בר מינן, מי שרחוק מצדקה זה האותיות. אבל תראו מה קרוב לצדיק במילה מחצית. לפני האות צדיק מה יש? חטא. ואחרי האות צדיק יש יוד, ביחד זה חי. מי שקרוב לצדקה, רבותיי, זוכה לחיים. וצדקה תציל ממוות. מה אנחנו שומעים היום בעולם, השם יצילנו? מה הולך בארצות הברית? שמעתי שכבר שם בחברה קדישא בר מינן אומרים שהם לא משתלטים. הם מבקשים מהמשפחה בעצמם לטרוח ולהביא ולהתעסק. השם יצילנו. השם יצילנו. איזה מצב. אבל כל אחד יכול לגאול את עצמו ואת הכלל על ידי מאמץ. להתאמץ. גם כשלא מסתדר, קשה, בסדר, תיתן כמה שאתה יכול. תאמץ קצת יותר מהיכולת. אבל אתה תדאג שעוד משפחה בליל הסדר תחייך. גם להם יהיה על מה לשבת. לא מספיק מסכנים כל המצב הזה שכולם סגורים בבית. השנה לא מזמינים אותם, אז הם יצטרכו לשבת לבד. גם יהיו לבד, גם לא הזמינו אותם, ופתאום אתה יודע שמזמינים אותך, אז בסדר, אז אתה נשען על שולחנו של בעל הבית, החם, החמה, הדודה, הסבתא, חברים, השנה. תדעו לכם, זה יותר קשה מתמיד. השנה גם מי שהיה נשמח בליל הסדר על אחרים, הוא צריך להיות גם בליל הסדר בבית, שזה עוד הוצאות. אז מה נעשה? נזרוק אותו לים? מסכן, יושב ודמעתו על לחיו. תשב האישה ודמעתה על לחיה. בליל הסדר, בלילה שכולנו מסובים, כולנו בני חורין, כולנו בשבח והודיה לשם יתברך על גאולתנו ועל פדות נפשנו, והוא יושב שם ויבכה, חס ושלום. אדם שנותן צדקה לעני, חז"ל אומרים שעושה שלום בין הקדוש ברוך הוא לבין העני, והיה מעשה הצדקה שלום. כך אומר, אתה עשית לי שלום עם העני, אני אעשה לך שלום גם. גם לך יהיה שלום בבית. דעו לכם, אחים יקרים, כדי להיגאל צריכים להרים עיניים רק למעלה. כשאני אומר להרים עיניים למעלה, זה לא להרים את העיניים פיזית. זה כל הזמן לחשוב מה השם רוצה מאיתנו עכשיו. מה אנחנו יכולים לעשות יותר.
עוד קצת חסד, עוד קצת צדקה, עוד קצת התבוננות, עוד קצת תהילים, עוד קצת. המוח שלנו יהיה עסוק שם, בעולמות העליונים, לא פה בעולם הזה. זה יעבוד. זה יעשה פעולות גדולות. עם ישראל שיצא ממצרים, יצא ברכוש גדול. אחים יקרים, לא לדאוג, רכוש גדול יהיה לכולם. רכוש גדול יהיה לכולם, ובגעלת אתכם אחרית כראשית, רכוש גדול יהיה לכולם, גם בגאולה העתידית. אבל אשרי מי רבותיי, שאחרי שכבר יקבל את הרכוש הגדול, וישם שלמה את הכסף בירושלים כאבנים, ואז לכסף לא יהיה חשיבות. היום בזמן הזה שיש לו כסף, הוא מסוגל לעשות איתו צדקות, אז לעתיד לבוא כתוב, בפסוק יבואו ימים אשר תאמר אין לי בהם חפץ. מסבירים חז"ל, מה זה תאמר אין לי בהם חפץ? איזה ימים אלה? אומרים חז"ל, זה ימות המשיח. אין לי בהם חפץ. למה אין לי בהם חפץ? כולנו מחכים לימים אלה אחרי זה שזה הולך להגיע, תאמר לי אין לי בהם חפץ? חבר'ה יקרים, משיח הולך לבוא, כולנו רוקדים, לא? כולנו מייחלים ומצפים, כך צריך להיות. נו, אז מה אתה, כל הזמן מי יצפות למשיח אחרי שהוא בא, אתה אומר לי שהוא יגיע, אתה אומר לי אין לי בהם חפץ, אתה לא מבין מה הולך כאן. לא. אלא הפשט הוא כזה, אחים יקרים, מורים חז"ל, תקשיבו, זה מבהיל. אין לי בהם חפץ, נגמר. זהו, כבר כולם יכירו את הקדוש ברוך הוא, כולם יכירו אותי למקטנם ועד גדולם. ועד גדולם, כולם מכירים את השם. ילדים קטנים, כולם יהיה להם השגות רוחניות נעלות כמו של נביאים. אז מה? מלא הארץ דעה את השם כמים לים יחסים. אז אין לי בהם חפץ, כבר אין מה לעשות, כבר אתה לא... אין לך כבר מה להתעסק, כל המצוות, כל הדברים, כבר הכל מאחור. ואז שיהיה לך כסף, גם אם תרצה לעשות מצוות, אתה כבר זהו, זה מאחוריך. ואז אתה תתגעגע לימים שיכולת לעבוד את השם ולתת מעצמך. כן, אז היום אפשר עוד להתעסק עם זה. אפשר לנצל את זה. לכן, אחים יקרים, כל אחד מאיתנו צריך להתחזק באמונה, לחזק את בני ביתו באמונה, בציפייה לגאולה. להסתכל על המצב של העולם ולהתחזק. להסתכל על המצב שקורה מסביבנו ולהבין. יש רק אחד שפועל את כל הפעולות, עשה ועושה ויעשה לכל המעשים כולם. והשם יתברך סוגר עולם בשביל שהבנים שלו ירימו את העיניים למעלה. השם יתברך סוגר את העולם כדי שהבנים שלו יתקרבו אליו. וישיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. איי, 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 הבנים שמתקרבים לאבות שלהם. היום רואים את זה, הבנים בבית, האבות בבית. פתאום אנשים מתקשרים אליי, אומרים לי, הרב, אתה לא מאמין, אני פתאום מרגיש את הילדים שלי, פתאום אני מדבר איתם. פתאום אני מדבר עם אשתי, פתאום יש קשר. רואים, השם עושה פה מהלך מבהיל. הכל ממש הכנה לגאולה, פילי פלאות. פתאום במקום תפילה במניין, אתה רואה שנהיה תפילה בעם שלם. עם ישראל כולם מתפללים, רובם, דרך הרדיו. כל עם ישראל ברגע אחד, רבותיי, אתם מבינים מה שזה? אתם יודעים איזה גודל? נכון שזה בהלכה, אין זה גדר של תפילה במניין, שזה גדר של תפילה עם הציבור, ואפשר לענות קדיש וקדושה וכו'. לפחות את זה אנחנו מרוויחים, אבל אתם מבינים מה זה? כל עם ישראל מתפללים ברגע אחד. אני מאמין. השם זרק אותנו בית כנסת, זה אפילו מניין בחוץ, נוצץ כולם בבת אחת. תראו מה שזה. מישהו מבין? מי יכול להבין דרכיו של השם יתברך? אבל הנה, מול העיניים שלנו, זה קורה. אם הייתם מספרים לי דבר כזה לפני שנה, מישהו אמר לי דבר כזה שזה יקרה, הייתי אומר לו, אדוני, אתה צריך אשפוז. מי יכול להאמין? כשאתה שומע על מהלך לפני, זה נראה לך מוזר, אם מישהו יספר לך, לא יכול להיות. כשאתה כבר בתוכו, אתה מתרגל, אחים יקרים, לא נתרגל, זה המציאות. זה המציאות. נמצאים בתוך מציאות פילי פלאות. ולכן, על כל אחד ואחת, על כל יהודי ויהודיה, לשאוב כוח מהימים הללו. לא לדעוך, לא לדאוג, לא לפחד. לא, זה לא יוביל לשום מקום. אדרבה, להיות בשמחה.
להכין את עצמנו לחג, להכין את עצמנו לגאולה, לנקות את הבית ולנקות גם את הבית שפה, את הלב, את החדרים שבלב, לנקות אותם מקינה, שנאה ותחרות, לנקות אותם מגאווה, מנקמה, מנתירה, משנאה, מכל הדברים הללו. אישה לא תדבר בטלפון עם גיסתה על חמותה כמה היא רעה. לא ידברו ביחד שתי הגיסות על הגיסה השלישית. חבל. חבל. אישה לא תדבר בטלפון עם חברה שלה על בעלה והייתי יעץ לה את סוד החיתופל איך למרוד בבעלה. חבל. חיים יקרים, תדעו לכם, זה נורא והיום, אנשים לא מבינים מה הם עושים. שלמה המלך אומר, משלח מדנים בין אחים. משלח מדנים בין אחים לא תמוש רעה מביתו. אדם שעושה ריב בין אנשים, כפל חומר בין איש לאשתו, לא תמוש רעה מביתו. אתם יודעים, זה מילים בנר. לא תעזוב רעה את הבית שלו. מה זה? איך אפשר? איך אישה לוקחת על עצמה אחריות לתת לחברתה עצות נגד הבעל שלה? את לא חוצפנית? לא מתביישת? היית רוצה שככה יעשו לך גם עם בעלך? מאיפה את יודעת באמת מה קורה בבית שלה? אולי מספרת לך את מה שנוח לה. זה לשון הרע. שומעת את הצד השני משהו להגיד? מי את בכלל שאת נותנת לה עצות? תגיד לה, סליחה גברת, אל תדברי איתי על זה, אני לא רוצה לשמוע. דברי עם יועץ, דברי עם רב. מה זה? באיזה קלות אנחנו לוחצים על ההדק ומשמידים משפחות, הורסים לילדים את הבית שלהם, מסכנים, לא אבא, לא אמא. הורסים לבעל את המשפחה שלו, את אשתו, פתאום הוא לא מבין למה התנהגת כך. למה את עושה את זה, גברת? למה? את יודעת, מי את מסתבכת עם הקדוש ברוך הוא? לא פחות ולא יותר. אין מחילה על דברים כאלה. להחריב בית? להחריב בית? חז"ל אומרים, אדם שמגרש אשתו ראשונה, אפילו מזבח מוריד אליו דמעות. להחריב בית? מה זה? עם ישראל היו במצרים. הקדוש ברוך הוא גאל אותם על שלא ישנו את שמם, לא לשונם ולא מלבושם. היהודי שמר על השם שלו. לא ניסה לקרוא לעצמו בשמות של גוי, כדי למצוא חן בעיני מישהו. לא שינה את הלבוש שלו, אישה לא שינתה את מלבושה כדי למצוא חן בעיני השכנה, בעיני השכנים, בעיני הגויים חס ושלום. מלבוש יהודי. ולא את הלשון שלהם, כן, לדבר כמוהם, להיראות כמוהם, אולי חבבו אותנו, אין חשבון לאחרים. אישה יקרה, גברת, אדוני היקר, חבר שלך מתייעץ איתך על אשתו, תגיד לו סליחה, אני ממש קטן לשמוע, אני לא מבין, אבל אני בטוח שגם אתה השם. אני לא קשור לזה, תדבר עם רב, תדבר עם יועץ אמיתי, לא יועצי אחיתופל. שיעזור לכם, שקם את הבית. אנשים רוצים לראות נחמדים, רוצה להראות לחבר שלו שהוא אוהב אותו, שהוא דואג לו, מה, איזה מסכן אתה, חבל, תגרש אותה. תראה לה מה זה, מה זה השטויות האלה, תגיד לו לי, רבותיי, מאיפה זה בא? אני יושב עם זוגות ואני רואה מה שנעשה. הם מסכנים בסדר, אבל מסביבם איזה קלחת. האמא והסבתא וזה נכנס והוא נכנס והם הורסים להם את כל הבית. פעם היה בעל הסולם, עליו השלום. איי, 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 הוא היה עוסק בשלום בית. הוא היה עושה שלום בית לזוגות, זה היה... היה התחום שלו שהיה עוסק בו. הוא היה מקבל על זה כסף. זה היה הפרנסה שלו. יום אחד הוא בא לזוג, לשבת לדבר איתם, אז הוא רואה שהאבא בא, אבא של החתן בא ישב איתם, אבא של הבעל בא ישב איתם, מדבר איתם. אז הוא מדבר, והוא רואה שהאבא כל רגע, מה הוא קשור פה? אני מדבר עם זוג, מה אתה עושה פה בכלל? אז הוא רואה שכל רגע הוא נדחף ונדחק ומבלבל את המוח. אז האבא אמר, אז הרב אמר לזוג, תראו, אני הולך להגיד לכם פה משהו שאני יודע שכסף אני פה לא אקבל, אבל זה לא אכפת לי, אני אגיד לכם את האמת. אתם ביניכם מצוינים, זה בסדר. אתם בסדר גמור, הבית שלכם הוא מעולה. אתם לא צריכים להתגרש, אתם צריכים להתגרש מהאבא הזה. וככה הוא קם והלך. צריכים להתגרש מהאבא הזה. יש אבות שחושבים שהם דואגים לבנים שלהם, שאימהות שחושבות שדואגים לבנים שלהם, לבנות שלהם.
והם מייעצות לבנים שלהם או לבנות שלהם עצות, זרוק אותה, עזוב אותה, היא לא בשבילך, יאללה, מי היא, מה היא, למה היא, כמה היא, מה זה השטויות האלה? מה, בגלל שאת אימא שלו מודע לך פרק בית? איפה זה כתוב? את היית מוכנה שהיום את אימא, היום את אימא, כן, את כבר אימא, את גדולה, או... את היית מוכנה גם כן כשאת אימא ליקרה, שהיית נשואה חדשה וטריה, שההורים של בעלך ייכנסו ביניכם? והתערבו לכם? ויעצו לבעלך, תיתן לה, תגיד לה, תזרוק אותה, תצעק עליה? היית מוכנה? אתה היית מוכנה בעלה, שככה יהיה גם כן. מה זה, זה אשתי, מה הם מתערבים לי? הופה! ואהבת לרעך כמוך, כמו שאתה לא רוצה שיעשו לך, אל תעשה לאחרים. רבותיי, וגאלתי אתכם אחרית כראשית, כמו במצרים, לא עשיתי חשבון מה יגידו. אני אומר מה צריך להגיד. אני לא רוצה למצוא חן בעיני הבן שלי, בעיני חבר שלי, תשמע, תעשה ככה, תגיד לו את האמת, גם אם זה לא יהיה נוח לו לשמוע. אח שלי, אתה מדבר על אשתך, גברת, תגידי לה, את מדברת על בעלך, את בסדר? מה, את 100%? מה, תלית שכולה תחלת? מספרת לי מה הוא עשה? חז"ל אומרים שאסור לשמוע. לדיין אסור לשמוע טענות של מישהו. אם בא אליי עכשיו מישהו להגיד לי משהו על מישהו אחר, אני אומר לו, אדוני, סטופ, עצור, אני לא יכול לשמוע אותך, זה לשון הרע. אתם חייבים להיות שניכם פה כדי ששמע את שני הצדדים. שמע אותי בינתיים. לא, אסור. שניכם פה, עכשיו נשמע. או, ששתיים יושבים, פתאום אתה רואה שזה לא כזה פשוט. הוא אמר מה שנוח לו להגיד, והוא יעלים דברים שלא נעים לו להגיד על עצמו שהוא לא בסדר. פתאום אתה מקבל תמונה אחרת. בעל בא ומתלונן, אתה שומע את האישה, פתאום אתה רואה, וואה, הוא הרבה יותר גרוע ממנה. אישה באה מתלונן, אתה שומע את הבעל, אתה רואה, וואה, היא דאגה יפה מאוד להסתיר את מה שהיא עשתה. זכות נשים צדקניות נגלו אבותינו ממצרים. האישה ניסתה לקרב את הבעל שלה. תחת התפוח עורכתיך שם חיבלתך, אימך שם חיבלה ילדתך. קראנו בפרשיות של השבועות האחרונים על מעשי המשכן שאת הכיור עשו במראות הצובעות אשר צבעו פתח אוהל מועד. אומר רש"י, משה רבנו הביאו את זה את המראות הצובעות, הביאו את זה למשה רבנו, הוא אמר להם, לכו מפה, מה אתם מביאים דבר כזה? אתם לא מתביישים? מה אתם מביאים מראות שנשים מתקשטות בהם? אמר לו הקדוש ברוך הוא, קח את זה, קבל את זה, זה חביב עליי מן הכל. מה? משה רבנו אומר, זה משוקץ, זה של נשים. והקדוש ברוך הוא אומר, לא רק אני, טוב, תקבל, לא נורא, הם הביאו. אלא ממשיך, חביב מן הכל. מה חביב מן הכל? איך חביב מן הכל? למה קראו לזה מקום מראות צובעות? שעל ידי זה במצרים נהיו צבעי צבעות, עם ישראל התרבה. כי אומר המדרש, כי במצרים עם ישראל היו נמצאים בשיעבוד נורא. ולא היה לבעלים חשק אפילו להזדקק לנשים. מה אני צריך? עבודת פרך, מה אני צריך להביא ילדים פה עם כל הבלגן שיוולדו עבדים? לא צריך. הייתה עושה אישה מתקשטת. אומר המדרש, היה בעל בלילה, הייתה אומרת עם המראה ואומרת לו, אני יותר יפה ממך. וככה הייתה מרצה אותו והשתבח שמו לעד, אחים יקרים. ככה עם ישראל ותגדלי ותרבי ותבואי בעדי עדיין. האישה לא עשתה חשבון למה שקורה בחוץ. לא עשתה חשבון מה יהיה, איך יאכלו הילדים. לא עשתה חשבון לי למה יהיה, הילדים יגדלו עבדים. ככה השם רוצה, אז אני עושה. כן, בזכות נשים צדקניות. נשים תישארו צדקניות. תדעי לך אישה, את קיבלת מהקדוש ברוך הוא פה יותר גדול משל הגבר. 9 קבין. אישה מדברת הרבה. תנצלי את הדיבור שלך לדבר עם השם. ולא לדבר שטויות. נצא את הדיבור שלך לדבר דברי תורה, דברי חיזוק, דברי אמונה, דברי עידוד, דברי נחמה, ולא דברי בלע, ולא לשון הרע, ולא לעשות מחלוקות בין אנשים ונשים. כך אנחנו ניגאל. חיבור. שיש חיבור, רבותיי, שיש אחדות, ניגאלים. חבור הצבים אפרים אנחנו. חילק לי במתי שם או חס ושלום. אנחנו נהיה מחוברים. הגברים ילמדו תורה, הגברים יעסקו בחסדים גם כן, במצוות הצדקה, בלימוד תורה, הילדים בשלהם, כל אחד יכיר את מקומו, וככה אחים יקרים. ככה השם יגאל אותנו. הקדוש ברוך הוא מחכה לנו. כל דודי דופק פתחי לי. רבותיי, הוא דופק, שנים כבר הוא דופק. הגאולה הייתה צריכה להגיע כבר.
אנשים אומרים, הרב, מה עכשיו יהיה משיח? הרבנים אומרים, יהיה משיח. ואם לא יהיה, אז מה יהיה? מה תגידו? אחים יקרים, הגמרא אומרת, טיפח הרוחן של מחשבך קיצים. למה? אם יגיד, יגיע קץ היום ולא בא, אנשים אומרים, אתה רואה, סתם אמרו, פלבלים את המוח. אז מייאשים את העם מהגאולה. אחים יקרים, אנחנו נאמר כך, צריכים לדעת. במשך ההיסטוריה, היה מלא תחנות של זמנים שמסוגלים לגאולה. ואנחנו בידיים קלקלנו את זה. דו לכם, עכשיו אנחנו בזמן מסוגל מאוד מאוד, כל הסימנים. קשה, בלגנים, כל העולם, הכל חושך עשה ארץ, ערפה לא אומר, זה חשב, הכל פה. הכל תלוי בנו עכשיו. עכשיו המפתח אצלנו. עד עכשיו זה היה בידו של השם, הוא נתן לנו את הרגעים. בואו נשתמש במפתח. מפתח הגאולה. מהו מפתח הגאולה? הוא אשר דיברנו. להרים עיניים למעלה. מה אמרנו? מה זה להרים עיניים למעלה? לא פיזית. להרים עיניים למעלה, המחשבות שלנו יהיו קצת יותר רציניות, קצת פחות ענייני עולם הזה, קצת יותר להסתכל למעלה. ישמע מה ידבר האל אדוני כי ידבר שלום עבדו. אני רוצה לשמוע מה קורה בשמיים. פחות לשון הרע, פחות רכילות, פחות פילוג, יותר אהבה, יותר אחדות. תראו איך הוא רוצה לתת לנו אחדות. אפילו שאתם רחוקים פיזית, תהיו מאוחדים. כולכם מתפעלים יחד בשעה אחת. אני רוצה, לא חיצוניות. בחיצוניות כולם באים לבית הכנסת לפעמים. הם יושבים בית הכנסת אחד ליד השני, ואין יותר רחוק מהם בעולם. הוא יותר רחוק, כל אחד יותר רחוק מהשני. בלב שלו הוא בכלל לא מסתדר איתו. כועס על הגבאי, הוא כועס על זה. משהו, לכו הביתה. לכו הביתה! תהיו בבית ותהיו מאוחדים. תתחילו להתגעגע אחד לשני. תתחילו להעריך אחד את השני. תתחילו להבין האחד את השני. רק כך נגיע אליכם יקרים. הוא חילוני, הוא זה, אין חילוני, אין דתי, אין כלום. כולנו יהודים, כולנו בני איש אחד, אנחנו. אני אוהב את כולם. דתי, חילוני, אינדי, אני אוהב את כולם. עם קעקוע, עם קוקו, לא משנה מה אתה. אני אוהב אותך. אתה אח שלי. אתה בן של מלך. זה שמסכן התבלבלת בדרך, נראה לך אותה, אתה תגיע חזרה להיות לידינו. גם מי שמתעקש לראות את הדרך, בסופו של דבר הוא יראה אותה. כולם טובים. כולם נשמות טובות. אני יושב לדבר עם אנשים, אפילו כאלה שאומרים לי, הרב, אני כופר. דבר איתו, מחבק אותו, מחבב אותו. היו כאלה המון. שהכרתי, אנשים אומרים, איך אתה מדבר איתו? מה זה, מה זה יהודי? בסופו של דבר, אתם רואים, הבן אדם הזה, מרוב שחיבקתי וחיבבתי, הגיע לשיעורים, ואתה רואה, לא מיני ולא מקצתי, איזה לא מאמין. נדלק, כמו לאבא. צור לרחק. רק לקרב, כנגד ארבעה בנים דיברה תורה. אחד חכם, אחד רשע, אחד תם, אחד שאני יודע לשאול. אבל כולם מסביב לשולחן הסדר. גם הרשע נמצא בשולחן. למה? הידברות. גם עם הרשע צריך לדבר. אמנם, ראינו שגם פעמים את הרשע צריך להקהות את שינה, לתת לו להבין משהו מזעזע, בשביל... לא בשביל לתת לו באמת בשיניים, בשביל שאני רוצה להתנקם בו. שיבין שאילו היה שם לא היה נגעל וזה יעיר אותו. ויש את הממרה של האדמור מחבד, עליו השלום, סורתי הגן על כל ישראל. הוא אמר, ארבעה בנים דיברה התורה. ארבע האלה זה עוד בסדר. יש ארבע. חכם, רשע, תם, אינו יודע לשאול. אבל איפה הבן החמישי, שואל הרב? אתם יודעים מי זה הבן החמישי, אומר הרב? יש בנים של הדור הזה, אם זה הבן החמישי הקשה ביותר. מי זה? זה הבן שבא, בכלל לא בא לשולחן. הרשע עוד רוצה לשמוע, עוד מקשה, עוד מטרץ, עוד אומר משהו. אבל יש בן החמישי אומר, תהיה דתי, לא דתי, אדוני, זה לא מעניין אותי בכלל. יש השם, סדר, אני יודע, זה לא מדבר אליי, לא מעניין אותי, בכלל לא בא לשולחן. אמר הרב, את הבן החמישי צריך להביא לשולחן, לגרום לו גם להגיע. לגרום לו גם להתרגש מגאולת השם. לגרום לו לאהוב את השם. הרי כל הלילה הזה של ליל הסדר זה לילה של אמונה, ללמד לילדים אמונה. מה יסוד הלילה הזה? והגדת לבנך ביום ההוא למור. בעבור זה עשה השם לבצאתי ממצרים. ולכן, אחים יקרים, מה נותר לנו לעשות? להתכונן ללילה הזה. בין במחשבה, בין בדיבור, בין במעשה.
בין בהכנות גשמיות של האוכל וכל מי שמסביב, ובין בהכנות הרוחניות. ובדי ובזרת השם יתברך, כך נעשה, אז משמיים ירחמו עלינו. ברור העולם יראה את הרצונות שלנו, ואת האהבה שלנו אליו, ואת ההתגברות שלנו על עצמנו, שבא לנו להגיד מילה רעה על מישהו, נסגור את הפה. באים לדבר איתנו מילה רעה על מישהו, להגיד, סליחה אח שלי, לא שונה רע, לא שונה רע. כל אחד מאיתנו יתחזק. כן, אחים יקרים, כמו שדיברנו גם, מי שרוצה לעזור בקמחא דפסחא גם יכול לעזור, מעלתו גדולה ועצומה, יכול לפנות גם כן אלינו, שבעזרת השם גם אנחנו דואגים לאותן משפחות, כל שנה אנחנו עוזרים להם. השנה, אתם יודעים, כמו שאמרתי, הרבה קשה להם, לא מסתדר להם, המצב לא פשוט, אבל כל אחד חלש יאמר גיבור אני. ואם השנה שעברה כל אחד נתן סכום, אם השנה יבואו יותר אנשים וכל אחד יצחן נתן סכום אפילו פחות, אפילו עם זה אפשר להשיג יותר. לכן כל אחד יתאמץ, והשם ייתן לכם משאלות לבכם, לטובה ולברכה. חמץ אתנו מארץ מצרים, יראינו נפלאות, ויראינו בקץ הפלאות, ונזכה לראות משיח צדקנו. לרחמים גדולים. איך כתוב שמה? בקצף גדול, וברחמים גדולים הקבצך. ברגע קטון עזבתיך, וברחמים גדולים הקבצך. בעזרת השם יתברך, נזכה לגאולה שלמה. חזקו וימצאו השם עמכם, גיבורי החיל. אשרים שמרכם יחייכם, בעזרת השם, איך כתוב שם בפסוק, לא תאונה לך רעה, בנגע לא יקרה בעוליך, אמן, כן, יהי רצון, חזקו ונמצאו.